אני יודע, לא פאק כדורסל, ואני רק רוצה להיות המשקל. אנחנו קוראים מעריב לילדים, אנחנו קוראים מעריב לילדים. עושים עכשיו מינוי לשנה ומקבלים נעלי אולסטאר משגות, או בוחרים שתי מתנות מדליקות. חייגו עכשיו 177-022-6333 וקבלו גיליון מתנה. שלום ילדים, מה שלומכם? מצוין. ובכן, כמו שאתם כבר יודעים, אני פיטר פן, וזה גזע העץ המופלא שבאי הילדים הנעלמים בארץ ללא שם. הלילה הוא חייב להגיע, הלילה הוא יבוא, הלילה הוא יפתיע, ויסתה אותי בו. רוח רעה, רוח רעה, רוח רעה, פיטר פן! פיטר פן, איפה אתה פיטר פן? פיטר פן עכשיו עסוק עם וונדי. וונדי! וונדי! היא הביאה את הרוח הרע עליי! אחי מסית את הקטע ומצפונך לפתע על החטפה קבע אתה הולך לאימוד עד להיות פושע אתה אינך יודע קבל מעט עידוד מקפטן הוק העולם עוד זקוק לקפטן הוק כי האושר יבוא עם קפטן הוק באור עוד יזרח עד פני דבל בזכות קפטן הוק מתקשקש כמו ג'וק מקפטן הוק בכל אדם יש לו צלצל והוא אומר לו יום אחד ג'פטו עבד התאמץ וגילף לו בובה מבול עץ אוה עייפתי אני רוצה לישון תפס תנומה, ובזמן שישן, באה אל הבית פייה מופלאה וטובה. היא הגשימה לג'פטו את המשאלה והעניקה חיים לבובה. בזאת אני מעניקה חיים לבובה. אני. בזאת אני מכתירה אותך למצפון של ילד העץ. היי, יש לי ילד ואני מאושר חלמתי אותך, בן אהוב ויקר נס פה קרה לי, ילד נוצר הבית פינוקיו, אנחנו משפחה אני זוכר את הרגע שהם ראו אותי הם היו, מה זה מופתעים? אחד כמוני הם עוד לא ראו בחיים בובה שהולכת בלי חוטים אתם קולטים? תסתכל עליו, תתאמץ בכל פינה בכל פינה עץ כולם נצאו מבול העץ הדרך לעתים עם אהבת מתים אך יש בעל